הנה אנחנו רואים חבר'ה מהמסיבה מחולצים, הסתתרו כאן בין העדרים שעות ארוכות, בטח ההורים שלהם דואגים להם מאוד ורואים אותם עכשיו. השתתחתי על רצפה ושמתי ידיים על הראש. לא היה חברה שלך הצטרפה, אתן מחייכות, את בוכה. היינו על סף מוות, ממש, יראו לנו פה. אני כל יום מתרגשת, אני כל יום קם בבוקר בהתרגשות. איך אני ארקוד בחתונה? אני מאמינה שהיום של החתונה שלי יהיה יום כזה, שאני אעמוד בעזרת השם בחופה, ואני אסתכל על זוהר. זה יהיה חלק מהעצב, אני חושבת שזה להיות שמח לצד העצב. לי קוראים זוהר, ואני ניצולת נובה, והייתי הבת זוג של מתן ליאור, שהוא באמת היה הכי יפה מבפנים ומבחוץ. מתן העלה אותי לרכב, אמר לי, זוהר, אני אוהב אותך, ביי. ואחרי שבוע נודע לנו שמתן לא בחיים. מעניין אותי באיזה שלב מתן נרצח. זו שאלה שאני הולכת איתה הרבה. מה, מתי, וגם איך. אני מרגישה פשוט שבא לי עוד, תן לי עוד רגע, כאילו, תן לי עוד... חיים שלי. לא יודעת אפילו איך לבטא את זה במילים. מה, על זה שמתן נרצח וירד? זה שאני איבדתי את מתן זה לא מוריד מהחיות שלי, שלך ושלי רד. באמת, באמת. היום שלי, די, מגיע לך. זה שזה הסיפור שלי, אני לא צריכה להתנצל על החיות שלך, והמשכיות שלך, ומגיע לה החיים שלי.